שלום לכולם, שבוע טוב לכולם. נמצאים בתקופה לא פשוטה בכלל, בתקופה של מלחמה. לפני שבוע עם ישראל חווה אסון נורא. אמנם זו לא הפעם הראשונה שעם ישראל חווה אסון כזה, אבל להתרגל לדבר כזה, ובטח שלהסכים עם המציאות הזו, זה בלתי אפשרי. אחרי אסון כזה, השאלה המתבקשת והשאלה שנשאלת הרבה פעמים, שאלה טבעית, זה למה? למה השם עשה כך? ואני רוצה לחדד את השאלה הזו יותר. האסון הזה קרה ביום שבת. ידוע שיום שבת שומרת על כל יהודי ויהודי. בנוסף לכך, זה היה שמחת תורה. כתוב שבשמחת תורה זה יום שמחה למעלה, וזה יום שאין בו דין. זה יום שהקדוש ברוך הוא נמצא בשמחה גדולה יחד עם עם ישראל. זה יום שהקדוש ברוך הוא לא דן אף אחד. וכן זה יום שהקדוש ברוך הוא מתייחד עם עם ישראל. במשך חג הסוכות קראנו בתורה על 70 הפרים שעם ישראל הקריב כל יום עבור אומות העולם. וכאשר הגענו לשמיני עצרת, לשמחת תורה, הקרבנו פר אחד, איל אחד, כנגד אומה אחת, האומה של השם. שהקדוש ברוך הוא ביום הזה מתייחד עם עם ישראל, מזיז את כל הגויים הצידה, ומתייחד רק איתנו, עם הבנים שלו, עם העם שלו. ובנוסף לכך, התחלנו את הפרשה מחדש, פרשת בראשית. אמרנו בפסוק הראשון של פרשת בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כלומר, מה זה בראשית? בשביל התורה ובשביל ישראל. שכל העולם כולו, הן מה שקורה בשמיים, כל היקום כולו, כל הכוכבים, והן הנבראים של הארץ, מתחיל מהדומה, מהאדמה, מהים, ממשיך לכל הצומח, לחיות, לבהמות, לכל החי, וממשיך לבני האדם. כולם נבראו בשביל התורה ובשביל ישראל. כך אנחנו לומדים מהפסוק הראשון. אז אם כך, נמצאים בשבת, ביום הקדוש לעם ישראל, שהשבת שומרת על כל יהודי ויהודי. נמצאים ביום שמחת תורה, ביום שאין בו דינים, שהקדוש ברוך הוא מתייחד עם עם ישראל. ובנוסף, קוראים בפרשת בראשית על כך שהעולם נברא בשביל התורה ובשביל ישראל. אז אני מחזק את השאלה, למה? למה השם עשה כך? איך זה יכול להיות? שאלה זו היא לא כפירה חס ושלום, היא לא מראה על חוסר אמונה. שאלה זו היא השאלה העתיקה היהודית, שעוד שעם ישראל היה במצרים, כאשר פרעה שוחט את ילדי ישראל ומתרחץ בדמם. משה רבנו מגיע לקדוש ברוך הוא, לא מתבייש, והוא שואל אותו, למה הרעות על העם הזה? וצריך לזכור את התשובה של הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. אתה תראה אשר אעשה לפרעה. צריך לדעת דבר מאוד חשוב, שהקדוש ברוך הוא הולך לפגוע בכל שונאי עמו שהם השונאים שלו. אז לשאול את השאלה למה, זה הדבר הכי טבעי. בסרטון זה אנחנו ננסה להתמקד בשאלה הזו למה, האם יש לזה תשובה, איך אני מתמודד עם השאלה, פתיח קצר ומתחילים. אני רוצה לפתוח בסיפור שוב עם משה רבנו, כשנה לאחר יציאת מצרים, כאשר משה רבנו עולה למרום לקבל את התורה, הוא שוב לא מתבייש ושואל את הקדוש ברוך הוא למה. אז ככה, התלמוד מספר שכאשר משה רבנו עלה למרום, עלה לשמיים בשביל לקבל את הלוחות הראשונות מהקדוש ברוך הוא רואה את הקדוש ברוך הוא שמניח כתרים על 7 אותיות בתורה, שנקראים שעטנז גץ. שואל משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, למה אתה מתעכב בנתינת התורה? בגלל שאתה שם כתרים לאותיות. מה העניין בזה? עונה השם למשה רבנו ואומר לו, יהיה יהודי צדיק שיקראו לו עקיבא בן יוסף, והוא ידרוש תילי תילים של הלכות מכל קוץ וקוץ שנמצא בכתר שעל אחת מהאותיות האלו. משה רבנו שאפילו לא הבין מה העניין של הכתרים, בטח שלא יכל ללמוד מזה שום הלכה, הוא מבין שאותו יהודי צדיק, עקיבא בן יוסף, הרבה יותר חכם ממנו, ולכן הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, אם יש לך יהודי כזה, למה אתה נותן את התורה על ידי? תן את התורה על ידו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, שימו לב, שתוק. כך עלה במחשבה. כלומר, בהיגיון אתה צודק, אבל יש דברים שהם למעלה מהיגיון. יש דברים שהשכל האנושי לא יכול לתפוס. לכן במקרה הזה צריך לשתוק ולא לשאול שאלות. אומר לו משה רבנו, בסדר גמור, אני שותק. אבל יש לי עוד שאלה קטנה. מה השכר של אותו יהודי צדיק, עקיבא בן יוסף? הרי את הזכות שהתורה תינתן על ידו, לזה הוא לא זוכה. למרות שהוא ראוי לזה, וראוי לזה יותר ממני. אז אם כך, אני בטוח שהשכר שלו הוא גדול ביותר, ואני רוצה לדעת מהו, אם אפשר. ככה שואל משה רבנו את הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא אומר לו, בוא אני אראה לך את השכר שלו. מראה לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, איך שסורקים את בשרו של רבי עקיבא במסרקות של ברזל. מוות אכזרי, מוות נוראי,
מוות שלא מגיע לאף אחד. אז שואל משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, איך יכול להיות שבן אדם כזה, שכל כך התמסר אליך, עזב את כל העבר שלו, את כל העולם שלו, ודבק רק בך, התחיל ללמוד תורה עם ילדים בכיתה א', וככה הוא התחזק יותר ולמד יותר, עד שהוא הגיע להיות גדול הדור. זה השכר שמגיע לו? אתה הקדוש ברוך הוא קורא לי, כדי שאני אראה את השכר של רבי עקיבא, ואתה מראה לי איך שסורקים את בשרו במסרקות של ברזל, שהוא עובר מוות כזה נוראי, אכזרי. זה שכר, זו תורה וזו שכרה. זה באמת השכר שמגיע לבן אדם כמו רבי עקיבא, שעזב את הכל בשבילך. הקדוש ברוך הוא שומע את דברי משה רבנו, ועונה לו שתוק. כך עלה במחשבה. מה הקדוש ברוך הוא מתכוון במילים האלו? איזו מין תקשורת זו? איך אתה בא ומדבר בצורה כזו? איזו מין תשובה זו? בתשובה זו מסתתרים שתי דברים. קודם כל, להבין מי זה הקדוש ברוך הוא. כתוב לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכיכם דרכיי. המחשבות של הקדוש ברוך הוא והדרכים שלו זה לא כמו המחשבות והדרכים שלנו כבני אדם. זה משהו אחר, זה תפיסה אחרת, זה הסתכלות אחרת, זה נקרא דעת עליון, ובמילים פשוטות זו אמונה שאין דבר ריק אצל הקדוש ברוך הוא. לכל דבר יש תכלית, לכל דבר יש כוונה, כל דבר הוא מכוון וכל דבר הוא מדוד. בפרט כאשר מדובר על הילדים שלו ועל הבנים שלו שהוא כל כך אוהב. דבר נוסף שמאוד חשוב לדעת, שאת השפה הזו מבינה הנשמה. הנשמה מבינה מה זה אמונה, אמונה טהורה, שלמרות כל הסבל, למרות כל הצער, למרות כל מה שעברנו בשבוע שעבר, למרות כל זה, את הנשמה האלוקית, את הנשמה היהודית, שום דבר לא יכול לעצור. לפני כמה עשרות שנים, כאשר הנשיא השישי לשושלת חסידות חב"ד היה בכלא, הוא היה בכלא על כך שבאותה תקופה המשטר הרוסי לא היה מוכן שהוא יפיץ את היהדות בתוך המדינה שלו, והוא כמובן לא הפסיק ולא ויתר, הוא ידע שזה משהו שנוגע לכלל היהדות כולה, ולכן הכניסו אותו לכלא. היה מקרה אחד בכלא שהוא מבטא את האמונה היהודית, את הנשמה האלוקית שיש בכל יהודי. אחד הסוהרים הצמיד את האקדח לראשו ואמר לו, אתה יודע שהכלי הזה גורם לכולם לדבר. הרבי התקרב אליו והסתכל לו בעיניים ואמר לו משפט שכל אחד מאיתנו צריך לצרוב את זה בראש שלו. הצעצוע הזה יכול להפחיד רק את מי שיש לו כמה אלוקים ועולם אחד. אבל לנו ליהודים יש אלוקים אחד ושני עולמות. אומר לו הרבי, תקשיב, אתה לא יכול להפחיד אותי עם הצעצוע הזה. למה? כי נכון שאת הגוף אתה יכול להרוג, אבל הנשמה היא נשארת נצחית. אז אתה לא באמת יכול להרוג אותי, כי יש לי המשך בעולם הבא. לעומתך, שיש לך כמה אלוקים, אבל רק עולם אחד. ואם אתה מת בעולם הזה, אין לך המשך בעולם הבא. אז ברגעים כאלו שעברנו אסון גדול, שאנשים נרצחו, נהרגו על קידוש השם, צריכים לדעת שהם נמצאים עכשיו במקום הכי טוב שיכול להיות בשבילם. שהרי מה שאנחנו הכי רוצים לדעת שטוב להם. והנה, באה התורה ואומרת, אל תדאגו, טוב להם, הם נמצאים בידיים טובות. דבר נוסף אני רוצה להוסיף, שהוא יסוד גדול ביהדות ובאמונת ישראל. האמונה בתחיית המתים. בעזרת השם, תכף ומיד ממש, עוד רגע אחד, משיח צדקנו יתגלה כאן בעולם, ויהיה כמה תהליכים. אחד החלקים התהליכים בגאולה האמיתית והשלמה, זה יהיה תחיית המתים, ובמילים פשוטות, כל אלו שנהרגו על קדושת השם, או בכלל שנפטרו מכל סיבה שהיא, הם יקומו בתחיית המתים בגוף, ואנחנו נחבק אותם ונרקוד אותם בבית המקדש השלישי. ולכן זה לא רק שאנחנו יודעים שטוב להם בעולם הבא והם נמצאים במקום בטוח, אלא יתרה מזו, אנחנו הולכים לרקוד איתם, אנחנו הולכים להיפגש איתם, וזה הולך לקרות בקרוב ממש. אז מה שנשארנו לעשות בשביל שסוף סוף הגאולה האמיתית והשלמה תבוא, ואנחנו ניפגש עם אהובינו, עם יקירנו, זה שכל אחד יקבל על עצמו החלטה אחת טובה שהוא מסוגל לעמוד בה. אם זה תפילין, אם זה הדלקת נרות, אם זה לקבוע שיעור תורה פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, כמה שהוא יכול. עוד מעשה קטן אחד שלנו, עוד פעולה אחת קטנה, היא זו שיכולה להכריע את המערכה ולהביא את הגאולה האמיתית והשלמה תכף ומיד ממש. כולנו מתגייסים, כולנו יכולים לפעול ולהביא את הגאולה האמיתית והשלמה. שיהיה לכל אחד ואחד בהצלחה במשימה, כל אחד איפה שהוא נמצא, בגזרה שבה הוא נמצא, שיעשה כל מה שהוא יכול בשביל הצלחת עמנו. ניפגש בסרטון הבא.